ליקוטי המרים, ספר התניא, ליקוטי המרים, ספרה של בינונים, ליקוטי המרים, ספרה של בינונים. אחי ורעי, אנחנו לומדים היום את התניא השייך לכ"ה באייר. אנחנו נמצאים בפרק נ"א בעמוד ע"ב. דיבור המתחיל וככה ממש על דרך משל. התניא בפרק הזה דן בעניין של השראת השכינה. אם הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אז איך זה שהוא משרה את שכינתו נניח בבית הקודש הקודשים, או בעשרה שיושבים ועוסקים בתורה? אז הוא התחיל להביא דוגמה מהנשמה בגוף. הנשמה היא בכל הגוף, אבל כל איבר של הגוף מקבל חיות מהנשמה ומשתמש לזה בזה, בחיות הזאת, לצורך הפונקציה שלה. אבל כל זה מגיע לכל האיברים דרך המוח. זאת אומרת שלמרות שהנשמה היא בכל הגוף, אבל במוח יש ריכוז של העניין, אז בדרך המוח זה עובר לשאר הדברים. אז הוא אומר ככה, וככה ממש על דרך משל, אין סוף ברוך הוא ממלא כל עלמים להחיותם, ובכל עולם יש ברואים להם קט ותכלית, חיבורי ובות מיני מדרגות מלאכים ונשמות, כל אחד מקבל חיות מהקדוש ברוך הוא שהוא אחד, אבל כל אחד משתמש בזה לצורך המדרגה שלו והרמה שלו, וכן ריבוי העולמות אין לו קץ וגבול, גבוה על גבוה, והנה מהותו ועצמותו של אין סוף ברוך הוא שווה בעליונים ותחתונים, כמשל הנשמה הנעל, וכמו שכתוב בתיקונים, דאי וסתימו דקוסתימי, שהוא סתום מכל הדברים הסתומים, זאת אומרת, גם העולמות העליונים ביותר לא משיגים אותו, פירוש דאפילו בעלמין סתימין דלילה הוא סתום ונעלם בתוכם, כמו שהוא סתום ונעלם בתחתונים, קילט מחשבת תפיסה בי כלל, אפילו בעולמות העליונים. זאת אומרת, כמו שהוא מסתתר פה, הוא מסתתר גם בעולמות העליונים. ונמצא כמו שמצוי שם, כך נמצא בתחתונים ממש. וההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים, הוא מצד המשכת החיות אשר אין סוף ברוך הוא, ממשיך ומאיר בבחינת גילוי מהלם. זאת אומרת, במה מתבדלים, במה שונים כל העולמות והספירות והיצורים והנשמות והמלאכים, כמה אור הם מקבלים, כמה אור, לא, כן, כמה אור הם מצליחים לקלוט בשביל לחיות. מצד ההבדל שבין עולמות עליונים ותחתונים הוא מצד המשכת החיות אשר אין סוף ברוך הוא ממשיך ומאיר בבחינת גילוי מהיעלם, שזה אחד מהטעמים שההשפעה והמשכות החיות מכונה בשם אור על דרך משל, כי אם הנוכחות האלוקית סגורה, אז זה חושך. אם יש השפעה, זה נקרא אור. להחיות העולמות והברואים שבהם שהעולמות העליונים מקבלים בבחינת גילוי קצת יותר מהתחתונים, וכל הברואים שבהם מקבלים כל אחד, כפי כוחו ותכונתו, שהיא תכונת ובחינת המשכה הפרטית, אשר אין סוף ברוך הוא, ממשיך ומאיר לו. כמו הנשמה והאיברים של הגוף, בדמיון, והתחתונים, אפילו הרוחניים, אינם מקבלים בבחינת גילוי כל כך. טוב, כמובן שיש הבדל בין נשמה לאלוקות, כי אלוקות היא הכל ומהווה את הכל, והנשמה רק מחוברת, לא מהווה את הכל. רק, אז בעולמות התחתונים, אפילו הרוחנים לא מקבלים בבחינת גילוי כל כך, רק בלבושים רבים אשר אין סוף ברוך הוא, מלביש בהם החיות והאור שממשיך ומאיר להם להחיותם. וכל כך עצמו וגברו הלבושים, מעולם לעולם, מעולם לעולם, מעולם לעולם, אשר אין סוף ברוך הוא מלביש ומסתיר בהם האור והחיות, עד אשר ברא בו העולם הזה החומרי והגשמי ממש, הוא כולו חושך. הוא מהווהו ומחייהו בחיות ואור אשר ממשיך ומאיר לו אור המלובש ומכוסה ומוסתר בתוך הלבושים הרבים והעצומים המעלימים ומסתירים האור,
וחיות עד שאין נראה ונגלה שום אור וחיות, רק דברים חומריים וגשמיים, ונראים מתים, אך בתוכם יש אור וחיות, המהווה אותם מאין ליש, תמיד. אפילו מבחינה פיזית, הפיזיקה גילתה שגם אבן דוממת, היא יש בתנועה, היא יש בחיות, היא יש במולקולות ואטומים, ויש תנועה תמידית, ובתוך זה, הישות האלוקית, המהווה אותם מאין ליש תמיד, שלא יחזרו להיות אין ואפס כשהיו, ואור זה הוא מאין סוף ברוך הוא, רק שנתלבש בלבושים רביים. וכמו שכתוב בעץ חיים, שאור וחיות כדור הארץ החומרי הנראה לעיני בשר, הוא ממלכות דמלכות דעשייה. זה, זאת אומרת, זה השתלשלות של השתלשלות של השתלשלות של צמצום, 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 עד שבתוך כולן, אחד בתוך השני, אחד בתוך השני, שעד בתוך כולם יהיו 10 ספירות של הצילות המיוחדות והמעצילה נמסוף ברוך הוא. זה שרשר את הקיום של הטבע. קיר ביתה טובות אליי, טובות אליי, כי הגדלת חסדך עליי. חסדך עליי.